פרשת השבוע, פרשת ואירע, מכות מצרים. הקדוש ברוך הוא במכת דם אומר למשה אמור אל אהרון. במכת צפרדע אמור אל אהרון. מכת קינים אמור אל אהרון. למה הקדוש ברוך הוא לא אומר למשה שיעשה את הדברים בעצמו. אומרים חז"ל במדרש שבאמת הקדוש ברוך הוא אמר מתחילה למשה שיעשה כך ומשה רבנו אמר ריבונו של עולם אני לא יכול. היהור שמר עליי כשהייתי תינוק. האדמה של מצרים שמרה עליי כשהיכיתי את המצרי והתמנהו בחול צריך פה להבין, משה רבנו אומר שהוא לא יכול לעשות דברים כאלו כי זה נגד הכרת הטוב. ולכן הקדוש ברוך הוא אומר לו, תאמר לאהרון. מה, מה זאת אומרת? היהור, יש לו רגשות? היהור מבין? היהור נפגע אם משה רבנו מכה אותו? זה עצים ואבנים, האדמה מבינה בדברים האלו. אז למה משה רבנו אומר, אני לא יכול, הכרת הטוב יש לי כלפי הדברים הללו. זה עץ ואבן. התשובה היא, הכרת הטוב היא עניין כל כך גדול וחזק, שלפני שאנחנו חושבים מה השני מרגיש, אנחנו צריכים לחשוב על עצמנו. אנחנו צריכים לחנך את עצמנו להתרגל למידת הכרת הטוב זה לא משנה אם השני מבין אם השני מרגיש אם השני יודע קודם כל אנחנו מחנכים את עצמנו להתנהג יפה להרגיל את עצמנו ללכת בדרך נכונה ולהכיר טובה לכל דבר גם לעץ ואבן כך אנחנו מחנכים את עצמנו ואנחנו מתרגלים להיות אנשים טובים